מה זה לא הבנת? נמאס לי מהכתום קודם כל, זה שבוע וחצי, גג, שבועיים, לא, לא יכולה לראות את הכתום. אבל רגע, יש לך תור שבוע הבא לחג. לא מעניין אותי, תשמירו אותו לחג, לחג נעשה משהו חדש. איך? אני רוצה להוריד את זה עכשיו, נמאס לי מהכתום, נמאס לי מהכל, נמאס לי מזה. לבוחות, את עושה להם הגרלות, עניינים, קחו, תביאו, סרטונים, יוטיוב, מנויים, זה. 10 שנים אני איתך, לא מגיע לי פה איזה משהו. משהו, זה סך הגדולה. אני עושה גדולות. אני מתחתנת, שום דבר לא קיבלתי מרחל. אני רוצה להגיד לכולם, תשמעו כולם, לא קיבלתי כלום מרחל עם פעם. תראי איך אני נראית לפני החג ממה שהולך פה. אחד דגיניסים שאמר לך לא בטוח. אני אגיע לערב החג סמרטוט רצפה, פשוט ככה. אין שום בעיה, יש בזה פוריו אחלה פרחים, אני אביא לך. רגע, תקשיבי רגע. אם אנחנו עכשיו עושות מילוי, ביום ראשון הבא, זה בדרך ערב חג, יום רביעי, נכון? אז חבל, רגע, תקשיבי לי. ביום ראשון את לוקחת את זה לראש השנה, לסוכות, ליום כיפור. לא לסוכות, כי זה 3 שבועות. ואני באה אליך גם ככה אחרי החג ישר, כי אני מתחתנת, שכחת את זה? אז את רוצה כאילו מילוי עכשיו? כן. את רוצה להשאיר אותי עם כתמת, למרות שכולם התלהבו מהכתום הזה. עכשיו אני רוצה מילוי, עכשיו, בגלל זה. אבל איך, שלמית, איך אני אעשה? אנחנו לא נספיק. מה זה לא נספיק? למה אני לא מחכה? למה אני לא מחכה בתור? זאת יש השעה פה, לא? תשפצי לי את זה, תעשי לי את זה, 7 שעות ישבתי פה לתיקון ציפורן. כן, אבל אצלך תמיד אנחנו עושים דברים מורכבים, ואני לא אספיק מבחינת זמן לעשות לך משהו מורכב. זמן? מילוי כן, עם רוח לה כן. לדעתי לך שלזמן אין ערך, לדעתי. זה חשוב, הלקוחה מרגישה. רגע, לא, ברור, נגיד אני אעשה לך עכשיו מילוי, ואני עושה לך לאג ג'ל, אבל אין לי זמן לעוד דברים. אה, אפשר ג'ל עם שיבוץ, מה הבעיה? אז זה מספיק לך? בשתי ציפורניים. מספיק לי ביותר, סגול, בא לי עכשיו, בא לי סגול. טוב, יאללה, מה אני עושה? כלנית יושבת עליה. חבל על הזמן, מה? 10 שנים אני פה, לא מגיע לי פה איזה... כלנית דורשת את הזכויות שלה כרגע. 10 שנים אני פה, תראי לי עוד לקוחה 10 שנים פה, אולי מתי. אני אראה לך. מתי זה לא דוגמה. מתי כל החיים. מתי, הטביעה פה את החותמת שלה, היא תבוא, תציק לך כל החיים. האמת, כן, לא יודעת מה יש לך עם סגול. לא יודעת, תראה אותו. גם פעם קודמת, נכון? כלנית עכשיו מושפעת מכל ההפגנות, כנראה שיש בחוץ. אין מה לעשות, זהו, השמש או החתונה. רגע, אנחנו מתחילות. עכשיו מתחילות, ברגע זה תראו, אופה, מהכתום הזה, הולך להיות סגול עכשיו. טוב, אני חייבת סיגריה. סיגריה? לא, את לא חייבת. על האש. על האש עכשיו, קדימה. מה זה חום היום? את מושפעת עכשיו מכל ההפגנות שיש בחוץ, שדורשות את הזכויות של כולם. נכון, זה דורש את הזכות שלי, בתור לקוחה. 10 שנים, אני חושבת שמגיע לפה, משהו קטן מרחל לי בראש. אבל איפה השלטים? רוצה כנסים, עניינים, לא לוקחת אותי לדעת. אבל לא קנה. רגע, אבל קלנית, איפה השלטים? קחי את ההזמנה עכשיו שהבאת, תעשי ככה שלט, ושאת דורשת את הזכויות שלך. ברור, תביא דף, ברגע זה, תביא דף. אני דורשת את הזכויות שלי. אין לי אפילו עתת, את מבינה? היא לקחה מתן כל העתים. כלקוחה של 10 שנים, נאמנה. דורשת היא באמת את הזכויות שלי בתור לקוחה. לא, זה אמיתי. הכי נאמנה אי פעם בחברת רחלי בר ודורשת מילוי במיידי. חשבתי שהיא דורשת מיליון. כולל פיצוי על עוגמה. ופינוק. ופינוק הכי טוב מענת. מה? חצופה. הנה, בבקשה. יפה. עכשיו תרימי את זה כשלטי מחאה. בבקשה. זה שלט מחאה. שלט מחאה. לדרוש זכויות, זה מה שצריך לעשות כאן. רק לבוא לצעוק, זה מה שרחל יודעת. זה מה שרחל יודעת, צעקות ההפגנות. זה לדרוש עכשיו את הזכויות שלי. תכיני לי קפה מיד. היי בנות, אז לפני שנעבור לקלנית, זה בעצם היה התכנון של הסרטון שלי, להראות לכם איך עושים רקעים באפקות אקריל, ומעליהם בונים בעצם באפקת אקריל לבנייה.
אז ככה יצא לי ממש טוב שאני גם אראה לכם איך אני עושה את זה על טיפס, ואחר כך אני אראה לכם איך עשיתי את זה בעצם לקלנית, כי היא הכריחה אותי לקבל אותה היום. אז אני מתחילה, אני בעצם ממזגת צבעים, אני לוקחת קצת אדום, קצת כתום, ושמה על הציפון ומתחילה לפזר את זה. עכשיו אתן רואות את האובי, נכון? מאוד חשוב, קודם כל בסי, לעשות את זה כמה שיותר דק ולהתקרב עד הקצה, כי זה כמו שמרחנו לק. עכשיו, המריחה חייבת להיות, החומר חייב להיות מאוד מאוד דק. לא לעשות עווה, כי אחרי זה יש לנו גם לבנות באקריל. ואני מתחילה לשחק כשהחומר רטוב, איך שבא לי. לא צריך כאן שום משהו מוקדם של ללמוד את זה, פשוט לפי הדמיון, כל אחת עם האומנות שלה, רק באמת לשבת ולחבר צבעים שמשפחה והם יתאימו אחד לשני. אתן רואות? הכל מתאים ומשתלב כל כך יפה אחד בתוך השני. אז המיזוג של הצבעים מאוד מאוד חשוב. ברגע שאנחנו מסיימות לעשות את זה ללקוחה על הציפורן, אז אני מתחילה בעצם לבנות לה בהפקת אקריל. אבל עוד פעם, מאוד מאוד חשוב להקפיד שמה שעשיתי לה כאן על הציפורן לא יהווה, לא לקחת עובי. ואז בעצם כל אחת מתחילה לעבוד ובונה מעל באקריל. לאחר שאתן בונות באקריל, השכבה הזאת נמצאת למטה, היא לא זזה ללקוחה, היא לא מתקלפת, המראה תלת ממד. אני עובדת באקווריום, זה נקרא אקווריום, קצת יותר רטוב, זה הרבה יותר נוח, מאשר אני עובדת בלי שכל ההפקות האלו נמצאות, ואני פשוט, כמו שאתם שמות לב, ממש מרחפת עם המכחול מלמעלה, ומחליקה את כל הציפורן. נורא היה לי חשוב כאילו להראות לכם איך זה על טיפס, כי אני לא יכולה תמיד כל כך להסביר ולדייק כשאני עובדת על לקוחה. ככה זה בעצם נראה אחרי שהנחתי את החומר, שייפתי ושמתי טופ. את זה אני כמובן צריכה לשייף ואז לשים את הטופ. ואז בעצם אתם יכולות לקשט מה שבא לכן. אפשר חותמות, אפשר מדבקות, פיסולים, ציורים, פויל, ג'לים, מה שבא לכן. אבל מה שיפה זה הרקע למטה, רקע כל כך יפה שהוא לא זז והוא מקבל אפקט של תלת מימד על הציפורניים של הלקוחה. אז אני כל כך שמחה שקלנית נכנסה בדיוק כשהתחלתי ככה לעשות את זה, וככה יצא לי להראות לכם גם איך זה נראה על היד כשאני עובדת עם האפקות לרקעים. יש אפקות לרקעים שהם עם גליטרים ויש אפקות לרקעים שהם בלי גליטרים. אתם יכולות גם להרווה וזה לא משנה, העיקר לקבל צבעים שמתחברים אחד לשני, מתמזגים אחד לשני. אז בואו נעבור לעבודה שעשיתי לקלנית, ואז תוכלו לראות איך זה נראה באמת על ידיים. קודם, בדיוק מה שעשיתי על הטיפס, אני עושה גם לקלנית, אחרי ששייפתי לה את כל הלק ג'ל, והכנתי אותה למילוי, עשיתי לה פעם אחת טבילה, ולאחר מכן אני מתחילה כבר עם ההפקות גליטר שמיועדות לרקעים. ואם תשימו לב, אני לוקחת ממש קצת כדי לא ליצור יותר מדי עובי. קלנית רוצה היום משהו עם סגול, היא עוד מתרקעה עם הרגליים על הרצפה, ואני מתחילה להרבב ולשחק על כל ציפורן משהו אחר, אז יוצא סוג של משפחה כזאת, הכל ביחד. וכמובן אני בונה מעל. כל פעם שאני מוסיפה, אני ממש מוסיפה קצת ותופחת, שלא ייווצר לי ערים וגבעות. אתן רואות? ואז אני מקבלת את כל הערבוב הזה של הצבעים. עכשיו נעשה משהו אחר. אני אקח את הסגול וקצת מהוורוד, ואני אכניס אותם ביחד. אני משתדלת להגיע עד לסי. זה כמו שאני מורחת לק,
ואסור שיהיה איזשהו חלק שחסר פה. ושוב אני אקח בעיר וסגול. בסדר עם הסגול, קלונית? אני לא יודעת מה, זה אובססיה שלך היום לסגול. אני מניאס, אני פשוט חשק לסגול טריף אותי קצת. ותראי מה אני עושה, אני שמה לך קצת פחות מהוורוד, למרות שבעיניי זה שילוב ממש יפה ביחד, בגלל שאת רוצה יותר סגול. אני הייתי, נגיד בציפורן הזאת, תרשי לי באמצע, במרכז, שיהיה קצת יותר ורוד, כי הוא נותן ממש אור. רק בזאת, קצת יותר ורוד אפשר. כי את רואה, אני הולכת באמת יותר סגול פה. בסדר? נראה כמו אבק כוכבים כזה. תראה, אני לוקחת את זה יחד עם סגול, אבל אני רוצה פה שיהיה לי קצת יותר ורוד. את רואה, תראי איזה יופי שזה משולב ביחד. זהו, וכל השאר אני באמת אעשה סיוע, איזה צבע מהמם, נכון? ממש יפה. איפה הציפור הנות? שעשיתי? אני לא יודעת, זה בכתום וזה הסגול. כשמשלבים את הצבעים האלו, זה פשוט יוצא מהמם. מה קרה שאת בשקט היום? מה את עושה? אני אוהבת להסתכל עלייך עובדת. לעומת האחרות שככה מסתכלות בטלפון. אחרי הצעקות של הבוקר? אין מה לעשות. מה שצריך לדרוש, דורשים. מי שלא תדרוש, חבל, תפסיד. את לא חושבת שאת מגזימה? לא, ממש לא, עובדה. אני לדעתי, כאילו, גם הנצת לא בסדר, עד עכשיו לא קיבלתי את הקפה שלי, אבל סבבה. אוי. אוי, לא נורא. אני אצטרך לקבל עוד פיצוי כנראה, על הפיצוי. עוד חתיכה טובה. אוי, עשיתי כמו לימון למות. אבל דווקא שיטה טובה. כן? הלכנו על משהו אחר. קוראים לזה EMS. היא משפריצה עלייך משהו, מחברת אותך לאיזה ביגוד מסיבי, מחברת אותך למכשיר, ואת כאילו עושה אופניים, אבל מזרימים לך שם מזרמים, שעובדים כאילו על השומן שקשה לו להתפרק. זה 20 דקות את עושה, ואת יכולה לרדת איזה 5-6 קילו בחודש. ולשמור רק את האוכל שלך, וזהו. משהו פצצה דווקא. איזה כיף זה ציפורניים. מי שלא עושה ציפורניים מפסידה לדעתי. אני לא חושבת שיש היום מישהי שלא עושה, באמת, כאילו... אני. טוב, את זה דופן. זהו, בנות, אתן רואות איך זה נראה? ככה, אני הולכת להמשיך לה, לשים לחומר ולהראות לכם את הפינישים. כמו שאתן רואות, אני כמעט סיימתי, שייפתי ושמתי טופ וקצת שיבצתי, תכף תראו את הכל, ואני מפסלת לקלנית ככה משהו גדול, היסטרי על הציפורן, שלא ידעו על מה להסתכל קודם. בסוף אני אעביר ללקוחות שלך מסר מאוד חשוב,
שהן צריכות לצעוק לקבל משהו. במדינה הזאת, איך שלא תעשי, כמה שלא תעשי, אם את לא מרימה את הקול שלך, את לא תקבלי כלום. אנשים יעשו הכל כדי להשתיק אותך. אני חושבת שיגיעו אלייך יותר ואני אקח ממך אחוזים שלא תתהיי לרגע. ענת, כל לקוחה שבאה בעקבות המחאה הזאת את מסמסת לי, את תקבלי אחוזים, אחוזים ממני. זהו בנות, סיימנו. קלנית קיבלה את הסגול שלה ואני מאוד מקווה קלנית שאת עכשיו מרוצה ואת סותמת ואת לא צועקת עליי יותר.
נכון? עכשיו זה מתאים גם לחולצה. נכון, גם לחולצה גם. בנות יקרות, אני פועלה אליכם באמת מכל הלב שלי. הן בונות ציפורניים, הן בונות באמת, ציפור... אם אתם לא תדרשו את מה שאתם רוצות, לא תקבלו. רק בכוח תשיגו דברים. זה לא לבונות ציפורניים, את פונה ללקוחות. ללקוחות, גם בונות, מה זאת אומרת? איך הן מקבלות הגרלות? בונות כן ואנחנו לא? את מבינה? למה שנפנה לבונות? למה שנפנה לבונות? בואי תגידי לי את. למה שאני אפנה לבונות? הבונות כל כמה זמן עושה להם הגרלה. מקבלות את זה, מקבלות את זה, מקבלות את זה. אני לא מבינה את זה. הלקוחות יש להם, עושה להם הגרלה. מילוי חינם, מילוי חינם. מישהי פה קיבלה מילוי חינם? אני לא קיבלתי מילוי חינם. 10 שנים אני פה. 10 שנים. גידלה אותי, האמא הזו. יו. 10 שנים אני פה. פעם יעשה לנו הגרלה? לא, לא, לא. פעם אמרה, בואו קבלו. קישוט חינם, עזבים. עזבים לנו את זה. קישוט, בואי קישוט עליי. קחי אבנים, קחי גליטרים, קחי מה, קחי מה את רוצה. שטויה זה מצא גווניות. רק ככה תשיגו דברים. אני אומרת לכם, אל תפנו ללב שלה. הלב שלה לא עובד, הוא עובד רק אצל ענת. רק צעקות, רק לצעוק. ענת יודעת על מה אני מדברת, רק צועקת פה. חופרת וצועקת. אז בנות, אני מאוד מתנצלת, מאוד מקווה שתחזרו לערוץ הזה שוב ולא נבעלתם, מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, וככה באמת אני עושה את הרקעים האלו, מערבבת את הצבעים. אוי, שכחתי לשים לך שמן בכלל. וזהו, וקלנית, תגידי יפה שלום לצופות בערוץ. ענת, אני מתכננת עליי בחוץ, אני יודעת, אני אומרת לך. אז תקשיבי רגע, מציא אותה. תני לי לברוח. זהו, יצא פצצה, וזה מה זה מתאים לכל ה... לכל הסגלגליות שיצא ממני היום. וגם לכל האירועים שאת עכשיו צריכה ללכת, והזמנות לתת, נכון. וזה... אנשים התלהבו וגם אני התלהב. כן, זה, אני כל זה. כך אוהבת את, ה... את זה שהם לא משלבים ברור. את... כן, אני מאוד אוהבת שזה מאוד מאוד לא ברור. וזה מהמם, את רואה שזה... הקטנות האלה ככה. כן, זה... כן, וזה כאילו הכל אותה משפחה. אם היא אומרת, אני אוהבת שהדברים יהיו ברורים. נכון, האמת נכון. שכן. האמת שהיא מאוד אוהבת ברור. כן. אבל תלוי מה. אצלי היא אוהבת שדברים לא ברורים בדרך כלל. אבל אני זהו, את מרוצה, נכון? את אוהבת. מאוד מרוצה. ממש סגול. עד לקריזה הבאה, מאוד מרוצה. תודה קלנית, תודה בנות שצפיתן בסרטון. תודה רבה. תחזרו בבקשה, תחזרו לצפות בערוץ.